לילה טוב. אדלה, אנחנו צריכים לדבר. מה קרה? נראה לך הגיוני להדליק מזגן ולישון עם פוך? מאיפה את חושבת מגיע כל החשמל הזה? השקע. לא, משריפת פחם. קבלי. מה? בכל פעם שאת מדליקה מזגן, פה יוצא השם. אוקיי, אבל לא יכולת להגיד לי את זה בבית. בסדר, מה? שפעם אחת אנחנו יוצאים? בהעלאה של מעלה אחת במזגן, אתה יכול לחסוך כ-5% מתצרוך את החשמל שלו ולמנוע זיהום אוויר מיותר. כל השן פה בגללי? אני בשוק. מה את בשוק? תתחילי לחשוב ירוק. טריק פאש, עובד רק בהלוך.